אז למי היה לחץ השבוע? כמובן שלכולנו. אז לפי מחקרים, באמת לחץ משפיע, הוא קודם כל לצערי הגורם מספר 1 לתחלואות בעולם, והוא גם משפיע על 70% מהאנשים בתופעות של בין אם זה דיכאון או סטרס או תחלואה, הוא באמת נוכח בחיים שלנו. ויש דרך להפחית קצת מהעוצמה שלו. אז אחת הדרכים שאנחנו נעסוק זה קודם כל להבין אותו. כי אחד מהדברים שאנחנו רואים גם בחוויה האישית שלי וגם במחקרים זה שמה שמוביל אותנו הרבה פעמים לסבל האקסטרה שלא חייב להיות, זה מה שקורה בתוך הראש. אז בואו נבין למה זה קורה ונפחית קצת את הפרשנות. אז לחץ הוא תגובה טבעית של הגוף למצב של איום, של חשש. עכשיו, זה לא חייב להיות איום פיזי, זה פשוט כשאנחנו לא בטוחים אם יש לנו כלים להתמודד עם הלחץ הזה. כשיש משהו שאנחנו לא בטוחים שנספיק, או שאנחנו מסוגלים להתמודד איתו, אז מופיעה תגובה של לחץ. כשהגוף בלחץ, מה שקורה מיד כמעט, הוא קיבוץ ודופק מהיר ונשימה קצרה. אלה כלים שנחזור עליהם בהמשך, בפרק הבא, שיעזרו לנו להתבונן במה שיש, ולהכיר גם את החוויות הפיזיות. אבל בואו נלך רגע אל מה שקורה לנו בתוך הראש. בגלל שלחץ הוא תגובה טבעית, ברמה תיאורטית, אם הייתי מבינה את זה, ככה במלוא המובן של להבין, הייתי אומרת, יש לחץ, בסדר, הוא שם, כי אני חושבת שהדבר הזה יהיה לי קשה להתמודד איתו, וממשיכה הלאה, מרגישה, חובה את החוויות. העניין קורה, האתגר קורה, שהתגובה שלנו היא מושפעת מאוד מתחושת חוסר המסוגלות הזו. וכשיש לנו את התחושת חוסר המסוגלות הזו, אנחנו ממש מגדילים את החוויה דרך זה שאנחנו מבקרים את עצם זה שאנחנו חווים לחץ. זה אומר שאנחנו לא רק חווים את הלחץ, אנחנו גם אומרים, אוי, למה אני חווה אותו, וממשיכים להגדיל אותו. כשאנחנו לא מבינים שלחץ הוא טבעי, כשיש לנו ביקורת כלפי התגובה מאוד אנושית וטבעית, obviously מאוד שכיחה, אנחנו רק מגדילים את התחושות האלה. אז כדי לעזור לנו להפחית ולהירגע, בואו נבין מה קורה לא רק בגוף, אלא גם בתוך הראש. כשבבודהיזם מתארים לחץ כתגובה למה שאני רוצה שיהיה ולא קורה, או מה שאני לא רוצה שיהיה וקורה. שני הצדדים האלה מביאים לחץ לחיים שלי. עכשיו, גם מה שאני רוצה שיהיה ולא קורה, וגם מה שאני לא רוצה שיהיה וקורה, שניהם רעיונות. שניהם מחשבות. כן, רוצה, לא רוצה, אבל בתמצית שלהם זה רעיון. חשבתי שמשהו צריך להתקיים בצורה מסוימת, והוא לא יתקיים בצורה הזאת, אז נוצרת לי תגובה של לחץ. הלחץ הוא תגובה שהגוף בעצם אוהב שהכל ידוע ומוכר ורגוע עבורו, ולכן הגוף מגיב בצורה כזו. אבל כשאנחנו מבינים שהרוצה לא רוצה הזה, הוא בעצם תגובה שהיא טבעית והיא רק מחשבה. בהרבה מאוד מהמקרים, לחץ זה רק מחשבה. מחשבה על אידיאלים, על איך אני צריכה להיות ומה אני צריכה להספיק לעשות בבית, או כמה משימות אני צריכה להספיק לעשות בעבודה ולא הספקתי. ואז אני אומרת, אוי, ואני לא בסדר, ואז הלחץ רק גדל, ולפעמים אין בכלל אפשרות לעמוד ברעיונות האלה ששמנו לעצמנו, במחשבות האלה ששמנו לעצמנו, ועדיין, למרות שהמחשבות האלה בכלל לא סבירות, אנחנו ממשיכים להחזיק אותן וממשיכים להאחז בהן, ורק מוסיפים לעצמנו עוד לחץ. עכשיו, לא רק שלחץ לא גורם לנו לפעול מהר יותר, אלא להפך.
אנחנו יודעים שכשאנחנו במצבים של סטרס, שאנחנו רצים מדבר לדבר לדבר ומנסים להספיק המון, בסוף היום אנחנו הרבה מאוד פעמים נשים לב שלא הספקנו בעיקר את הדברים שחשובים לנו, אלא רצנו על משימות שאפשר לכבות, וגם שלא נתנו מקום לנשום. אז אנחנו מוצאים את עצמנו בסוף היום עם הלשון בחוץ, לא בטוחים מה עשינו ומה לא, והרבה מאוד פעמים פשוט נשארים מתוסכלים, והתסכול הזה נמשך מיום ליום ליום, והלחץ הזה של במהלך היום של להספיק, גם בסוף היום, כשהגענו לרגע הזה על הספה, גורם לנו לקחת בכוח זמן ולמנוע מעצמנו שינה שמייצרת עוד לחץ. ואנחנו נשארים ונשאבים בתוך המעגל הזה. אז בבודהיזם באמת מדברים על לחץ כמשהו שמעבר לרוצה, לא רוצה, ככה במונחים היותר בודהיסטיים זה באמת האחזות וסלידה. אני רוצה שיהיה משהו, אני נאחזת בו, לא תמיד בדברים שאני רוצה, כן? אני נאחזת גם ברעיונות וגם בכאב וגם בסבל, ואני סולדת מכאב ומסבל. והנטייה הזו שלנו להימנע או להשתוקק לדברים בחיים, רק מוסיפה לנו לחץ. כשאנחנו מבינים שאלה רק רעיונות, שאפשר לחיות בכל מיני דרכים, שגם אם לא יהיה בדיוק את מה שרציתי, אולי אני יכולה לקבל את התוצאה הכוללת. אני יכולה לחיות עם הרבה יותר נחת והרבה יותר שקט, ולהמשיך לפתח את היכולת הזאת לנוכחות קשובה.